عفو ما بنهاب والشرطة شرطة إرهاب والشرطة شرطة إرهاب يا رنيفو يا خسيس بيت العربي مش رخيص بيت العربي مش نسمي البوليس بدنا نسمي البوليس بيت العربي مش رخيص بيت العربي مش رخيص يلا يوسف البيت لنا والارض لنا الخزي والعرض اللي هدموه ميناك مشترى ميناك مشترى الله اكبر ولله الحمد الله اكبر ولله الحمد صلاح اوكي رجل תראו איזה שריפה בצ'ק פוסט, וואי וואי וואי, הכל נשרף. אני רוצה להפליל במשפט אחד. החוזה, הסריף הראשון, את החוזה בין המדינה לאזרח. ואני אין ספק שהנתונים מאוד כואבים. ביטחון פנים ביקש ממני להגיע לפה. הוא רואה בשיח הזה, בכנס הזה, באחריות הזאת של המשרד. תוכנית שהיא תוכנית לאומית. ולהציב את המשימה הזאת כמשימה לאומית של כלל אזרחי המדינה. זה לא רק הערה לעצמי. ידידי צ'יקו המנכ״ל למשרד לבט"פ פה או רק נקודה, אלא יש פה מכלול של דברים צריך לשים אותם על השולחן צריך לשים אותם על השולחן שאני חושב לא תמצאו אותו בכל מקום אני רוצה להפליל במשפט אחד החוזה, הסריף הראשון, החוזה בין המדינה לאזרח